שמי נדב קהת, אני סמנכ"ל כספים ורכש של חברת מוראל תעשיות גבס. חברת מוראל היא חברה תעשייתית, יצרנית. היא עוסקת בייצור מוצרי איכות לענף הבנייה, ואנחנו למעשה ספקים של קבלנים ולקוחות בתחום הבנייה והנדל"ן. חברת מוראל עובדת מזה מספר שנים עם חברת דן & ברדסטריט, בתור גוף שנותן ומספק על בסיס קבוע מידע עסקי. למעשה הפעילות השוטפת שלנו היום היא משולבת עם המידע העסקי שמגיע בכל הזמן מדן & ברדסטריט. זה מתחיל כבר בשלב פתיחת הלקוח או איתור לקוח פוטנציאלי שיש לך את תעודת הזהות שלו, שזה הדוח העסקי, לראות מי עומד בפניך, מה הוותק של אותה חברה, מחזורים, היקפי פעילות, פרויקטים וכדומה, וכמובן גם לקבל התראות ומידעים על הלקוח, בין אם זה תביעות משפטיות שפתוחות, בין אם זה דברים שקורים בעסק אצל הלקוח ואתה מקבל עדכונים אונליין. זה מתחיל בדוח יומי שאתה מקבל כל בוקר למייל, ובו מפורט לך, בין אם זה מידע חיובי, כמו פרויקטים של לקוחות שלך, מכרזים של לקוח שלך, זכה וכדומה. בדוח היומי אתה מקבל גם מידעים שליליים, לקוח שלך שיש דיווח שמעכב תשלומים לספקים, חס וחלילה צ'ק שחזר ללקוח, וכל מידע שלילי שקיים ומצטבר על הלקוח. היתרון של הדוח היומי שאתה מקבל את זה בתדירות יומיומית, ואז המידע הוא חם מהתנור, והרבה פעמים הוא עוצר לך, הוא עוזר לך לעצור את הלקוח בנקודה מסוימת כאן ועכשיו. תראה, אני יכול לתת לך דוגמה שלאחר מסע ומתן ארוך עם קבלן מסוים לגבי פרויקט גדול שהיה אמור לצאת לדרך, כל תהליך פתיחת הלקוח וכדומה כבר התקדם, ובדקה ה-90 ממש ערב פתיחת הפעילות עם הלקוח, קיבלנו מידע עסקי מאוד בעייתי, מידע שלילי, וזה כשכבר הייתה הזמנה מאוד גדולה והחומר מיוצר, וממש יומיים לפני הספקה קיבלנו מידע שלילי שהבנו שיש בעיה עם הלקוח. הלקוחות באופן טבעי לא ממהרים לספר את כל האמת כשהם בקשיים, וזה מה שגרם לנו פשוט לעצור, להרים אמברקס, ובכך נחסך לנו מצב של תחילת פעילות וחשיפה גדולה וכדומה. לצערי זה קבלן שהשאיר חובות וכמה מיליונים בשוק, ולשמחתי, בעקבות המידע העסקי שהגיע אלינו בזמן הנכון, פשוט לא פתחנו בפעילות, וזה חסך את אותה נפילה עסקית. בלתי אפשרי כיום לעבוד בלי להבין באיזה סביבה אתה חי. המידע העסקי משקף לך גם את המצב בשוק בכללי, גם את המצב בענף שלך, ובמיוחד ובאופן ספציפי את מצבו של הלקוח שלך בכל רגע נתון. ולכן המידע העסקי הוא כלי שאתה חייב כל הזמן איתך, ואתה חייב גם את המידע האיכותי, זאת אומרת שהוא מתעדכן אונליין. אני אתן לך דוגמה נוספת לגבי ארגז הכלים. זיהינו בשלב מסוים לגבי ההפצה שלנו באזור גיאוגרפי מסוים, ששם אנחנו לא חזקים מספיק. בעזרת המערכת השיווקית ידענו לייצר לסוכנים לידים, שרצינו להגביר את הפעילות ואת מאגר הלקוחות שלנו באותו אזור גיאוגרפי. המערכת עוזרת לך לפלח את הלקוחות שאתה רוצה גם ברמה הגיאוגרפית. זה מסייע לך בסוף לחזק את מערך ההפצה, וכך שבאזורים שאתה חסר אתה יודע להתמקד, להביא לידים איכותיים לאותו אזור, ובכך אתה מגביר את האספקות שלך ואת הזמינות של המוצרים שלך בפריסה ארצית. בסוף, מעבר למספרים ולמערכת ולממשק, אתה צריך שיהיה לך גם עם מי לדבר. מעת לעת שאתה נזקק לסקנד אופיניאן או לגורם להתייעץ איתו, תמיד מצאתי את האוזן הקשבת בדן & ברדסטריט, בין אם זה להרים טלפון ולשאול מה חוות דעתה מעבר למספרים ומעבר לדוח, לקבל עוד איזה סיור מוחות. לפעמים אתה נזקק לעוד מידע, אתה פונה אליהם ובתוך פרק זמן בהחלט סביר ולא ארוך אתה מקבל את המידע החסר. חברת מוראל היא לקוח של דן & ברדסטריט כבר מספר שנים טובות. אני חייב להמליץ בחום על השירותים של דן & ברדסטריט, מעבר למידע העסקי שהוא נגיש, זמין, והממשק הוא מאוד ידידותי למשתמש.
אנחנו מוצאים גם בית חם מבחינת הנותני שירות של דן אנד ברדסטריט ומבחינת אנשי הקשר בארגון. תמיד יש עם מי להתייעץ, תמיד יש למי להרים טלפון, והמענה והזמינות הם ברמה מאוד מאוד גבוהה, ובאמת אני פשוט מרגיש שזה שותפים לדרך.